שלום. כוזרי בית תת. אמר הכוזרי, מה אמרך? כלומר, דבריך. טענתך. אצל עמו כבר התבהר. הבנתי מה שאתה אומר, שעם ישראל הוא מיוחד, בתורה היא רק עם ישראל, יש סגולה ישראלית, כל זה הבנתי. כבר התבהר לי, אבל מה מערכה בארצו, קשה לי לקבל. זה היה בסעיף ח' כך הכבוד קרני אור אלוקי השכינה מועילים אצל עמו בארצו. אז הנה מבין שעם ישראל נשמה מיוחדת, אבל ארץ זה אדמה, כל האדמות אותו דבר. לא רואה הבדל בין כל האדמות. אני לא מבין. אמר החבר, לא יקשה לקבל שתתייחד ארץ מכל הרצון. מיוחדת לקבל אור השכינה. אין סיבה שזה יהיה קשה לך. ואתה רואה מקומות שגדלים בהם צמחים מסוימים מבלדי צמחים אחרים. אתה רואה שיש צמחים שצריכים אדמה מיוחדת, אקלים מיוחד. אי אפשר סתם בכל מקום. ומחצבים שחוצבים מן האדמה במחציבה, מתכות, מבלדי מחצבים אחרים. לא כל אדמה מתאימה למצוא שם מחצבים של כל דבר. ובלחם מסוימים ובלדים בלחם אחרים. הוא צריך אקלים טרופי, סופ טרופי, וכן הלאה. הוא מתייחדי, יושבר בצורות ובתכונות, מבלדי זולתם. כל ארץ יש אופי אחר של התושבים. זה לא אותו אופי מי שגר בנורווגיה או מי שגר באנגליה או בצרפת או באיטליה או במרוקו או בסעודיה. אתה רואה אופי שונה. אתה רואה שהאקלים משפיע. גיאוגרפיה פוליטית, גיאוגרפיה רוחנית, זה משפיע במיצוע המזג, בשילוב תכונות הנפש. מזג זה תכונות הנפש. מיזוג זה שילוב. אלה יותר חרוצים, אלה יותר עדינים, אלה יותר אמיצים. אתה רואה שיש הבדל באופי. כי הנה לפי המזג תהיה שלמות הנפש וחסרונה. המזג הכוונה כמו מיזוג, מיצוע המזג. המזג זה האופי. לפי האופי יש שלמות
זהו. לא כעסן מדי, ולא אדיש מדי, ולא רודף תענגים מדי, ולא מתחחיק מעולם הזה מדי, וכן הלאה. תכונות הנפש הן קובעות שלימות האדם. הוא נבואה ואור השם קרני אור אלוקים, זה תלוי בתכונות האדם. זה הסכמת קודם. עם והעם מושפע על ידי ארצו. אתה לא רואה שיש להם אופי אחר לפי ארצות? כל ברר חיצוני אחר, אבל זה דבר משני. יש להם אופי אחר. אז מה אתה תמה שהשכינה שורה פה ולא פה? השרת השכינה זה לא מתנה שמקבלים מן ההפקר. זה תלוי בתכונות הנפש של האדם. או ליתר דיוק, סגנון הרכבת תכונות הנפש. ופה, בארץ ישראל, תכונות הנפש מתרוממות, מתקדשות. אתה תמה מה הארץ קובעת, פקח עיניך, הוא רואה שזה משפיע. אמר הכוזרי, אבל לא שמעתי על שוכני ארץ ישראל יתרון על שאר בני אדם. אני מסכים איתך, עקרונית, ודאי, שיש קשר בין האופי והאקלים. אבל לא שמעתי שהאקלים של ארץ ישראל עושה אנשים יותר טובים, יותר צדיקים, יותר קדושים, יותר רואים לראות נבואה. המיקום הגיאוגרפי של האדם בארץ לא הופך אותו פתאום לצדיק הדור. עובדה. אתה בא אליי בעובדות. תסתכל על הצמחים והמחצבים והבהמות. ובני אדם, אני מסתכל בעובדות. אני לא רואה את זה. אז פה הוא משתמש במשל הכרם. כך הרחם זה שאתם אומרים שגדל בו הכרם. כרם, הר זה מקום מתאים לכרמים. ואז אילו לא היו נותנים בו הגפנים ועובדים העבודה ראויה להם, לא היה עושה ענבים. אתם רואים, האדמה הזאת היא אדמה מעולה לגדל כרמים. תסתכל, האדמות דומות, איזה כרמים נפלאים. אבל הכרמים לא יצמחו לבד. אתה צריך לעבוד, אתה צריך לנטוע ולטפל בנטיות. אם לא, לא יצאו ענבים. אז אם אני אומר לך, האדמה הזאת היא מעולה לענבים, אני לא רואה ענבים, ודאי אני לא רואה, כי לא נטעו אותם. אבל אם יטעו אותם, תראה כבר. והתכונה המיוחדת הראשונה היא לעם אשר אתה זר שני הדברים. האדמה הפוריה ועמל האדם. שלושה דברים. האדמה הפוריה, עבודת האדם, ושתילים איכותיים.
אם חסר אחד מהשלושה, לא יצא לך כלום. אתה צריך גפנים ועובדים. התכונה הראשונה היא לעם. התנאי הראשון לכרם זה הגפנים הטובים. אתה יכול לנטוע שם יחור, מוח התואר דני מייחרם שלך, של הוותיח, ולעבוד במסירות נפש עצומה, ויעזור. תנאי ראשון צריך שתיל הנפש. אילו לא היו נוטים בו הגפנים ועובדים עבודה ראויה מהם, לא היה עושה ענבים. תנאי שני, צריך לטפל בענבים כמו שצריך. גם יהיה שתיל נפלא. אתה חייב לעבוד. אותו דבר. ואחר כך, האדמה מתאימה. אבל אם האדמה לא מתאימה, אתה יכול עדיין לגדל. ואדמה לא מתאימה, ושתיל לא טוב, אז לא, יצמח לך סוג הלב, אבל יצמח משהו. אפילו אם אין עבודה. ואין אדמה, סתם זרוק, גם עשוי לצמח משהו טוב. קטן חלקי יצמח. אבל אם אין שתיל של כרם, תפוחים, אגסים, קורות בניין, לא יצא כלום. התנאי הראשון זה הטיב של הצמח. התנאי הראשון זה הסגולה הישראלית. והתכונה המיוחדת, הוא אומר, הראשונה היא לעם. קודם צריך עם ישראל. אשר הם הסגולה בלב, כמו שהזכרתי. הם התמצית הפנימית של המין האנושי. ואחר כך יש לארץ בזה איזה עם המעשים במצוות הכרוכים בה. התנאי הראשון זה עם ישראל. אחר כך תנאי שני ושלישי ארץ ישראל במצוות. אתה תמה שאתה לא רואה שמארץ ישראל יוצאים חכמים וצדיקים עליונים, ודאי. כי הם לא עובדים. הם לא מקיימים מצוות. אמנם יש העם, יש הארץ, אבל אין העבודה. התכונה המיוחדת הראשונה היא לעם אשר הם סגולה בלב, כמו שהזכרתי, אחר כך יש לארץ בהן אבל לא תצליח הסגולה הזאת לדבוק בעניין האלוקי בזולת המקום הזה. אם אתה תיטע את הכרם על סלעים ויצא כלום, כמו שיצליח הכרם לגדול בהר הזה. תנאי ראשון, העם. תנאי שני, העבודה. אבל גם וגם העבודה, בלי אדמה מתאימה, לא יצא כלום או יצא משהו חלש. הבנת את המשל. והשכינה, זה דווקא פה. אמר הכוזרי, ואיך זה? מה פתאום? כבר נתנמו מאדם הראשון עד משה, וזולת זה המקום. משה רבנו התנבא במצרים. זה לא ארץ ישראל. האדם הראשון לא יודע איפה הוא יגר. לאו דווקא בארץ ישראל, אולי. ארבע נערות, יוצאים לעדן, ישקו פני הגן, חי דגל. לא חייב להיות מזוהה עם ארץ ישראל. אברהם בורקסדים, יחזקאל ודניאל בבבל,
וירמיהו ממצרים. קודם דיברנו, אמרנו שהארץ הזאת מיוחדת, בארץ הזאת יש קרני אור, אלוקים, מועילים אצל עמו בארצו. לא שמתי לב, כי לא עובדים. בסדר, לא עובדים, אבל אף פעם לא עובדים. בואו ניקח מקשה עבור. ובחוץ אתה אומר נבואה בארץ ישראל. אז אמרתי לך, קושיה ראשונה, יש הרבה בארץ ישראל, אין נבואה. לא, לא עמידים. ולהפך, יש הרבה בחוץ לארץ. הרבה חוץ לארץ יהודים וכן קיבלו נבואה, לא נבואה בארץ, כן נבואה בחוץ לארץ. מה אתה אומר על זה? אמר החבר, כל מי שיתנבא אומנם יתנבא בא או בעבורה או בארץ ישראל או בשביל ארץ, או שהוא ישראלי, או שהוא ציוני. כל הנבואות של משה רבינו זה לצאת פה מארץ, להגיע למדבר ולהגיע לארץ ישראל. יחזקאל הנביא בא ובעבורה. בעזרת השם אומר, לגאולה, נחזור לארץ ישראל. דניאל, יהיה בסדר, נחזור לארץ ישראל. בא ובא. בגמרא, ירושלים, איש איש יולד בה. וזה לא נכון. אומרת הגמרא, אחד הנולד בה, ואחד המצפה לראותה. אחד נולד בארץ ישראל, גר בארץ ישראל, אחד זה בשבילו מקום זר, הוא הולך לשם, נתקע ללבנים, אבל יש לו קשר עמוק עם המקום הזה. הוא מתגעגע, הוא אוהב אותו. בא או בעבורה, חזקאל, דניאל, הם היו בחוץ לארץ, אבל הלב שלהם, המחשבה, הרצון, התשובה, להיות. ליבי במזרח, ואנוכי בסוף הארץ. איך אתאמר, ואיך יערב. אז רבי יהודה הלוי הוא במערב, אבל הוא לא מרגיש שהיה ליבו במזרח. וכבר היו נמצאים בזמן בית ראשון השכינה, אשר במצא היה מתעלל נבואה כל מי שיכין עצמו. אשר במצא בה היה מתעלל נבואה כל מי שיכין עצמו אליה. מהסגולה אמרנו שלושה תנאים: הסגולה, המשחק, איכים, עבודה, והמקום. אומר הכוזר, זה עדיין החבר, אבל אדם הראשון היא הייתה אדמתו ובאמת על אדם הראשון נח הקושיה, הוא היה גר בארץ ישראל. הגן עדן היה בארץ ישראל. חזקאל ודניאל יודע שהם יצאו. אברהם. שון הייתה נטו באמת. הוא היה גר בארץ ישראל. הגן עדן היה בארץ ישראל. תסתכלו, תראו.
כאשר קיבלנו כי במערה ארבעה זוגות, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. אם הוא נקבר במערת המכפלה, אדם הראשון, סימן שהוא גר באזור. לא הובילו אותו 1,000 קילומטר למקום לא ידוע. גינו היה גר. יש לנו מסורת שהוא קבור במערת המכפלה. הוא היה נביא, השם דיבר אליו, אבל היה גר פה. מי הארץ הנקראת לפני השם, שנאמר עליה תמיד השם אלוקי רבה. היא נקראת לפני השם, שנאמר עליה תמיד הנה השם אלוהיך בא. תמיד השם שורה מתגלה, ועליה נפלה קינה ותחרות בין הבל וקין בראשונה. כאשר רצו לדעת ממשתם הרצוי להיות במקום אדם וסגולתו וליבו, ולפיכך יירש את הארץ דבק בעיניין האלוקי ויהיה זולתו כקליפות. על זה הם רבו קין והבל על ארץ ישראל. מי יקבל את הארץ הזאת? כי זה סימן שהוא היורש האמיתי של אדם. ובסוף הוא לפירח דווה ויה וירה מה שירה מהרגעת הבל ונשארה חלב. קין הרג את הבל, אז הבל לא פה, וקין רשע לא יכול לקבל את הארץ. על זה הם רבו. ונאמר ויצא קין מלפני השם. מה איך אפשר לצאת מלפני השם? השם מלא יכול לארץ כבודו, אבל הארץ הזאת זה גילוי שם השם יותר מכל מקום. הוא יצא מזה. רוצה לי לומר מאותה הארץ שבה היו בהתחלה והיה נע ונד, ואמר הוא, אין גירשת אותי היום מעל בני אדמה ומאבטח. ויקום יונה לברוח, וכמו שנאמר, יקום יונה לברוח תרשישה מלפני השם. הרי השם מלא כל הארץ כבודו, לא ברח אלא ממקום הנבואה. הוא לא רצה לנבא, אז הוא בורח מארץ ישראל, ממה לא יוכל לקבל נבואה. וישיבו השם אליה ממי הדגה וניבובה, החזיר אותו לארץ ישראל ושם הוא קיבל את הנבואה. וכאשר נולד שט דומה לאדם, כמו שנאמר ויולד בדמותו כצלמו, אז היה במקום הבל, כמו שנאמר כי שתתי אלוהים זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין, והיה ראוי שיקרא בן אלוהים כאדם. הוא כמו אדם הראשון, בעל סגולה עילאית לעילא לעילא, הוא בן אלוהים. הוא ראוי להיקרא קין. שנאמר ויולד בדמותו כצלמו והיה במקום הבל, כמו שנאמר כי שתת לי אלוהים זרע אחר תחת הבל כי הרגו קין, והיה ראוי שיקרא בן אלוהים כאדם, והיה ראוי לארץ ההיא. שת קיבל את הארץ ההיא, אשר היא מדרגה למטה מגן עדן. גן עדן זה ארצי שמימי, וארץ ישראל זה גם ארצי, אבל דומה לגן עדן. אבל אנחנו גרים פה בארץ, לא רואים שזה גן עדן. א', זה כן גן עדן. ותאמרנו, סתר, עבודה, כן. זה גם טוב. שיהיה.
כי גבוה מעל גבוה שונה. זה גן עדן, אבל יש גן עדן יותר גן עדן. ועלי הנפלה קנאת יצחק וישמעאל, על זה רבו. עד שנתרא ישמעאל כקליפה, ואף על פי שנאמר בו, כי נברכתי אותו והפריתי אותו והרביתי אותו במאוד מאוד, בהצלחה עולמית, עולם הזהית, הם יהיו הרבה אנשים, הרבה שלטון, אבל נאמר אחר כך, ואת בריתי יקים את יצחק, זאת אומרת התחברו את העניין האלוקי בו ואושר העולם הבא. אתן הרבה הצלחה לישמעאל, היום 1.2 מיליארד מוסלמים, אבל לא התורה ולא עולם הבא ולא קדושה, זה של עם ישראל. ואין ישמעאל ברית ולא לעשיו, אף אם יצליחו, אנחנו מקווים שיצליחו, אבל אין ברית, ברית זה חוק, חוק שהעם הזה הוא עם השם והימה גם אם חוטאים. ועל הארץ הזאת נפלה הקנאה בין יעקב ועשיו בבכורה ובברכה, עד שנתרא עשיו עם כוחו מפני יעקב עם חולשת. סיכום, השכינה זה רק בארץ, הדבר הראשון זה העם, ולזה מצטרפים שני אמצעים, הארץ והעבודה. ולכן הארץ הזאת היא ארץ הנבואה, כל הנביאים יתנבאו בה או בעבורה, והארץ הזאת עליה רבו ישמעאל, יצחק, קין, הבל, יעקב ועשיו על הארץ ועד היום הזה רבים. לכן אל תחשוב שהיום רבים בגלל הסברים כלכליים, צבאיים, מים, לא, לא, הם רוצים להיות עם השם, כי מי שבארץ הזאת ארץ השם הוא עם השם, זה עניין עקרוני. וכאן באשר לנבואת ירמיהו במצרים, שזה לא היה בארץ ישראל, ואמרנו נבואה ישרת בארץ ישראל, הרי היא באה ובעבורה הוא מנבא שנחזור לארץ ישראל, נחזק, נחזיק מעמד. פרי נבואת משה ואהרון ומרים במצרים, זה בעבורה. ואומנם סיני ופרן שהשם דיבר, כולם מגבולות ארץ ישראל. לפי רבי יהודה הלוי, כל סיני זה ארץ ישראל. וכן סובר הגר"א, כמו רבי יהודה הלוי, סיני זה ארץ ישראל. לא, לא נדאוג. נחזור לסיני. לא אגדה ראה היא לא אגדה, ולא חלום עובר. הנה מונה סיני, הסנה בוער. מכירים? להקת צה"ל, אחרי מלחמת סיני. לא אגדה ראה היא לא אגדה ראה היא, ולא חלום עובר. הנה מונה סיני, הנה מונה סיני, הסנה הסנה בוער. והוא לא התבשיר ביר. יהודי בנים, יהודי בנים, כשי ראשים שונים, לא זוכר. חפשו בבית, באלבום. עוד לא נולדתם, נלחם את סיני. גם אני לא. ברגע שהעם בארץ ויש עבודה אלוקים, תהיה נבואה? כאילו, ברגע שפסקה נבואה, הנבואה תחזור. היה פה תציין הנבואה, אבל כל הזמן? הנבואה תחזור, אבל שיהיה הנבואה, זה לא מספיק צדיק אחד או שתיים, צריך כל כלל ישראל. ירמיהו הנביא
ברוך בן יריה לא זכה לנבואה. תלמידו אומר לו, השם, למה לך לבקש גדולות נבואה? אתה מתאים, אבל העם לא. אז בגלל העם הוא מוכר, אז הנבואה לא תחזור, בגלל שפה יהיה צדיק אלאי, פה צדיק אלאי. לא. עם. וזה ייקח זמן. ככל שם הוא גבוה, הצדיקים הם גבוהים. זה כמו פירמידה אנושית. למעלה הצדיק עומד על כולם. הוא תלוי בהם והם תלויים בו. אז נבואת מירמיהו במצרים זה בא ובעבורה, וכן ועבור אשר ים. ואומנם סיני ופרן, מעמד תורה, מעמד הר סיני, תורה, כולם מגבולות ארץ מצרים. לפי רבי יהודה לוי, מדבר סיני וכולו וכולו, ודרומה ודרומה, זה ארץ ישראל. מפני שמעבר מזה ים סוף, זה בצד הזה של ים סוף, הים האדום, הקבה, הם מפה לים סוף, אז זה הגבולות שלנו. כמו שאמר יתעלה ושתה את גבולך מים סוף עד ים פלישתים, ים התיכון, וממדבר עד הנהר, במדבר הוא מדבר פרן, הוא המדבר הגדול ונורא, הוא גבולה בדרום ונהר. גבולה בצפון. הוא בא, המזבח, הוא בא, בארץ הזאת המזבחות אשר לאבות, מזבחות של עבודת השם, דבקות אלוקית של האבות, שנענו בהם באש השממית, והאור אלוקי הוא כבר הייתה כדת יצחק, והר שומם הוא הר המוריה, ואמר כי כך, ואמר כך, נתגלה הנעלם בימי דוד. שבימי דוד כבר לא ידעו איפה לבנות בית המקדש, והתגלה, הנה פה עקדת יצרק. כשהים מיושב, הגויים עסקו בחקלאות, בבתים, שהוא מקום המיוחד המוכן לשכינה, והרבנה היבוסי עובד וחורש בו, כמו שנאמר ויקרא אברהם שם המקום ההוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם. כמו שנאמר ויקרא אברהם שם המקום ההוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. נראה, וגם בעתיד יראה. הוא מבואר בדברי הימים כי בית המקדש בנוי בהר המוריה, ושם בלי ספק המקומות הראויים להיקרא שערי שמיים. אתה רואה, ארץ ישראל, כן. לגבי הגבולות של הארץ, תמיד היה שם פוטנציאל לנבואה לפני שאפילו ישראל כבשו וכיבשו. כן, בוודאי. תמיד היה פוטנציאל לנבואה בתנאי שיש עם ועבודה, כמו שההר הטוב הזה תמיד יש לו פוטנציאל להוציא ענבים טובים, בתנאי שתשתול ענבים ובתנאי שתעבוד קשה. הלא תראה יעקב איך לא תלה המראה אשר ראה בזכות נפשו, הוא ראה חלום מופלא ולא אמר, או ברוך השם עשיתי תשובה,
ולא ביראתו ורחשכו, זה כאמונתו ברוך השם, יש יראת שמיים, יש לי אמונה. לא, אלא תלו אותו במקום כמו שאמר, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? זה בזכות המקום. ואמר עליו קודם לכן, ויפגע במקום. רוצה לומר, המקום. הוא הגיע במקום. ודאי, תמיד מגיעים לאיזשהו מקום. לא, המקום בידיעה, המקום המיוחד. הרולו תראה, העתק אברהם מארצו כאשר גדל ויראו להידבק בעניין האלוקי ומיד סומי חרן והוא לב אותה סגולה אל המקום אשר בו תיגמר תגיע לשלמות שלמותו כמו שימצא עובד האדמה גזע אילן הוא חוזר למשל הכרם הוא מוצא גזע אילן שתיל שפרי אותו בארץ מדבר ויעתיק גזע אילן שפרי אותו בארץ מדבר הוא מצא במדבר שתיל נפלא אבל לא משאיר אותו במדבר שם זה לא יצמח. ויעתיקה הוא העביר אותו אל ארץ נאבדת. אדמה טובה ופוריה שמטיבה שיגדל בה מן הגזע הוא. ויגדלו שם ויעשה בוסתני. השתיל נעשה בוסתני, פרדסי, מתורבת, אחר שהיה מדברי, מסכן. וירבה אחר שלא נמצא אלא בזמן שיזדמן ובמקום שיזדמן עכשיו הוא נתן פירות וקודם סתם היה זרוק ותקוע באיזשהו מקום גדל פרה כך נעשתה נבואה בזרו בארץ ישראל רבו אנשיה כל ימי עומדם בארץ ישראל עם נסיבות המסייעות המתארות ועבודות הקורבנות כל שכן במצא השכינה היו ברוך השם פה הרבה הרבה יהודים ועבדו את השם בארץ הזאת עבדו לאל הלב כן הארץ אחרי פצצה גרעינית ראשונה יש עם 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 מיוחד פצצה שנייה יש ארץ ארץ מיוחד יש גם עבודה מיוחדת, זה התורה. גם על זה נדבר. כי העניין האלוקי כמו צופה, זה מי שראוי להתחבר בו. העניין האלוקי מחכה, השכינה מחכה, הפרה רוצה להניק, אבל אין עגל שינוק. אתה רוצה לתת שיעור לחבר'ה בסניף, אבל הם לא באים לשיעור. הם מפסידים. תיתן שיעור על הקירות. מי שיבוא יקבל שיעור השכינה היא פה היא נקלטת על ידי האדם לפי מעשיו לפי סגולתו הישראלית או לפי המקום שהוא נמצא אתה לא צריך להמציא דבר שאין אתה צריך להיפתח לדבר שיש זה היה מכוח הדחיפה של העבר היו נביאים גדולים ולאט לאט נחשש נחלש אבל כוח ההתמדה החמצן נגמר אתה לא יכול לחיות תחת המים בלי חמצן הנה אני מכניס את הראש ואתה רואה בסדר כי נשמת קודם אבל בשלב מסוים זה ייגמר וזה נגמר גם עם ישראל זה נגמר היינו 2000 שנה בגלות מהחמצן של ארץ ישראל נגמר החמצן והנה עם ישראל הולך ומתבונן
אז העניין האלוקי כמו צופה למי שראוי להתחבר בו. אתה לא צריך להמשיג כלום, אתה צריך להיפתח ויהיה לו לאלוהים כנביאים וכחסידים. לא שאתה תהיה נביא, אבל כמו שהנביא החסיד הוא פה נפתח, אז גם אתה יכול להיפתח. האור האלוקי מחכה לך, כמו שהשכל צופה למי שנשלמו תוואיו והתאזנו נפשו ומידותיו. השכל, אני רוצה שכל, אני רוצה לדעת הרבה דברים. מה הבעיה? כל הספרים פה, כל השיעורים, אבל אני לא קולט כלום. זה בעיה שלך, כי אתה לא נפתח, אתה לא מתאמץ, אתה עצלן, אתה חוטא, אז אתה לא מבין. אבל הדברים הם פה, אלא צריך זיכוך נפש, זיכוך מידות, שיחול בו על השלמות. כפילוסופים, פילוסופים יודעים כל מיני דברים שכליים חשובים. למה אחרים הם לא פילוסופים? זה בעיה שלהם, זה בגלל שהם לא התאמצו. היו מתאמצים, היו נהפכים לפילוסופים. וכמו שהנפש סופה למי ששלמו כוחותה בטבעים, שלמות מוכנה למעלה נוספת שתחול בו. אותו דבר, אתה רוצה לעלות מדרגה, אתה יכול לעלות מדרגה. תרצה, תעבוד. לא חסר לך כלום בישיבה כדי לטפס מדרגות עליונות, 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 אבל אתה צריך להתאמץ. לא יכיל אותך עם כפית. וגם כבעלי חיים, וכמו שהצבע צופה למזג המאוזן בחיותיו שיחול בו ויעשה צמח בעל החיים, הוא מתפתח ומתפתח. יש בטבע כל מה שצריך כדי שבעל החיים מתפתח, אבל הוא צריך לעמול, צריך לאכול, צריך לרוץ. וגם הצמח יש בו כל מה שצריך באדמה, אבל הוא צריך לקלוט את זה. זה לא לבד תעשה. לכן אל תשאל אותי שאלות. אני לא רואה, אני לא שם לב שאנשים שגרים בארץ ישראל הם יותר מאנשים אחרים, כי הם לא עמלים, אז הם מפסידים. זה האוניברסיטה הכי טובה בעולם. לא נכון, הבן דוד שלי למד שם ולא יצא ממנו כלום. הבעיה שהוא לא למד, הוא התעצל שם כמה שנים, אז מה אתה רוצה? אבל היו שם כל הנתונים. אז יש כל הנתונים בארץ הזאת כדי שתהיה נביא. אמרנו לו, אתה אישית, כלל ישראל. טוב, עד כאן, וחסדי השם. ציוני.